טוב, אז עכשיו אנחנו נמצאים באחד האימונים של בתור. אימוני רגליים, פלוס קואורדינציה. שימו לב, כל מה שצריך לעשות זה לבעוט את הכדור לשם. שימו לב, זה מה שהיא עושה. היא מנסה לבעוט את הכדור. או שהיא מתמסרת איתי בעיטה, או שהיא מתכופפת ומביאה לי את הכדור ליד. כל הכבוד. תותחית, כל הכבוד. אורו. אורו. טוב, אחלה בעיטה. כעיקרון יש לך אחלה בעיטה. כל הכבוד. קחי. כן, את יכולה. יפה, איזה כופפות. איזה סקווט, איזה טיפ סקווט. כל הכבוד. בתור, מה קורה? איזה סקווטים, איזה אימון. טוב. וואי, עכשיו זה גם זחילה, אימון זחילה. בואי נראה אותך מחלצת את הכדור. אורו? צד שני, אורו. מאחורייך. הופה, אור נדלקה פה על משהו אחר. הלו. והכדור, לא לשכוח את הכדור, אורו. איפה כדור? מאחורייך, אורו. הלכת לחלץ אותו ואז משהו אחר תפס את תשומת ליבך. הלו. אחד הטלפונים הראשונים שלי, אם לא הראשון, שמרתי את המכשיר. אור ישר נדלקה על זה. היא מוצאת הכל, אור מוצאת כל דבר בבית, כל דבר. אורו. אני לא מגיעה לשם, אורו. זה רק את יכולה להגיע לדבר כזה. חלצי את הכדור. יש לי רעיון. ותראו מה מצאתי, בקבוק. עוד בקבוק. כמה זמן הוא פה, הבקבוק הזה אני לא רוצה לדעת. אני מעיפה אותה ישר לכיור. What are you doing? את רוצה קרב חרבות? אין בעיה. תביא את החרב השנייה ואנחנו נעשה קרב. אבל קודם כל אני שמה את זה בכיור שאת לא תנסי לשתות. אפילו בטעות. שלום. איפה החרב? רגע, חתולים, בואו כנסו, סליחה. סגרתי לכם על הפנים. מרוב ריכוז במשהו אחר. בואו. בואו, טילון. סקרלט. בואו, כנסו, נו. טילון, סקרלט. בואו.
טוב. אורו. אורו, הקטנה. בא לעשות דו-קרב? רק בחרב האור, אוקיי. מוכנה? צריכה להחזיק הפוך, אבל. מחזיקים בחלק הזה. כל הכבוד, יאללה. אוי! הוליווד. יש גשם, גשם, גשם. כנסי. אנחנו פה בקרבות, את מפחדת מהסאונדים, ואנחנו נעצור בשבילך. זהו. יופי. יאללה. שהוא נפגע בחלון, רגע. שים את זה פה. Come on. מניחה את נשכך? את נכנעת? לא. די. עבדת עליי. טוב. עכשיו באמת מניחה את נשכך. מרימה ידיים, מה, נכנעת? או שאת מראה כאילו ניצחת? לא הבנתי. לא משנה. גם אני אניח. בוא נחוץ ידיים. או ליטוף, או דקדוג, או משהו. תותחית על. צריך לחבק אותי?